דפים עליו. בוקר טוב, בוודאי. עליו דפים. עוד מעט נעים. או, רוצה להגיד. בוקר טוב, בוודאי. אין עכשיו עד קודש פרשת. חיי שרה. יש לכם חומשים לפניכם? אני רוצה שתגידו לי כמה שנים חיה רבקה אימן. בחר בו. חפש. פרשה לא תקרה? איפה יש כתוב? רבקה הייתה בת שלוש. רבקה, רבקה אמנו כמה שנים היא חיה, מה אתה לא מחפש? אין מה לחפש. רבקה חיה? חבל על מה, אני לא מחפש. למה? למה לא? לא כתוב? למה טוב? כתוב בבעיה. טוב? טוב, יש לי שאלה אחרת. ויששכר. יששכר הצדיק הזה, לומד תורה כל היום. איפה זה כתוב כמה זמן הוא חי? תגידו לי. כתוב בכללי שכל האחים חנו מהמציא. איפה זה כתוב? כל האחים חנו מהמציא. מה זה כתוב? לא יודע. למה ברוכה? הוא חי מהעשרים ויוסף 110. כן. מה? זה כתוב, יוסף חי 110 שנים בגלל. לא, שאלתי על שכר, לא שאלתי על יוסף. שאלתי על 120. כולם חיו 120. איפה זה כתוב? באותו מקום, נראה לי רש"י כותב שם. איפה? חיי שרה? זה חיי שרה? זה לא חיי שרה. אולי היחיד אולי. היחיד. היחיד, נו, איפה? תראי, כבר אתם שם תחפשו גם איפה כמה זמן חיי אברהם. אברהם. הייתם עוד, היינו מחפשים לגוגל. אברהם, תחפש. לגוגל, תחפש לגוגל. לא, תחפש, תוציא את ה... תוציא את האיפה, תחפש, נו. מה זה כזה חשוב? לא, סתם אני שואל, כי אני לא מבין למה בסוף הפרשה שלנו כתוב לנו חיי ישמעאל. בינתיים זה עניין שלנו. אם כבר אנחנו, אם כבר יש ג'וב מיותר ואפשר לכתוב גם כל מיני סיפורים, אז תכתוב לי רבקה אימנו כמה היא חיה, השבטים הקדושים כמה הם חיו, אמרם, אבא של משה רבנו. צורת חפש, לא כתוב. אבל אמרם, אומרים. אבל ישמעאל, כן, לא כתוב. אמרם. אבל ישמעאל. אומרים אם הראשונים והאנשים הם מחמורים, אז בישמעאל יש ירידת דורות, ישמעאל חזר בתשובה, אז יכול להיות שהוא לא עומד על רבקה. רבקה, היא בת דורו. היא בת דורו. רבקה, אשתו של... של יצחק. של יצחק, נו, יצחק הוא אחיו של ישמעאל. כן, ישמעאל גדול מישמעאל. יש עוד אנשים שיכולים אחר כך את החיים שלהם. זה מוזר, רבותיי. גם רחל לא כתוב. אתם יודעים? רחל לא כתוב, יש הרבה צדיקים עליונים, עליונים, קדושי עליון, שלא כתוב עליהם כמה זמן הם חיו בתור, כמה זמן הם חיו. אבל על ישמעאל זה כתוב. ראשי כותב עוד יהודי יעקב. אז רגע שלי. פסוק י"ז, הפסוק הלפני האחרון, הפסוק הלפני האחרון של הפרשה, ואלה שני חיי ישמעאל, מעט שנה ושלושים שנה ושבע שנים, ויקבע וימות ויאסף אליו. כל זה בשביל יעקב. עכשיו, רגע, שנייה, אתם כבר קופצים לרש"י, אבל אפשר. קודם כל, נכון? אז... יש פה, ברור, יש פה שאלה מתבקשת, זועקת. מה אנחנו צריכים לדעת את חייו? שנות חייו של ישמעאל. מה זה מעניין אותנו? נכון, ויקבע זה לשון צדיק. 100 שנה, 30 שנה, 7 שנים. הוא היה רשע כל חייו, תלמד שגם אם אדם היה רשע כל חייו, הוא יכול לעשות תשובה. כן, אבל זה בשביל זה, תגיד לי על ישמעאל שבסוף ימיו חזר בתשובה. לא, זה בדיוק מה שאמרת, זה בסדר. אבל אני צריך את הפירוט של השנים שלו, מה אני אכפת לי? שהוא חי הרבה שנים, והוא יכול לעשות תשובה. וישמעאל חי שנים ארוכים, והיקבע בידו. בסדר, אז זה אמנות ככה, במה נפשוט? אז כאילו זה, יש ג'ו. יש דיור, אז לא, אכפת לנו. בסדר? ראשי כותב. או, אז בפשט, לכאורה בפשט. פשט, אפשר לומר משהו מאוד פשוט. למה כתוב שנותיו של ישמעאל? צדור מהרשב"ם. רשב"ם. פרשן פשט. ולפי הפשט, לכבודו של אברהם. הואיל ונתפרש על דעתו, ואברהם בן 80 שנה ושש שנים בדרך הגעת לישמעאל. וגם שעת מילתו, תהייתי וישמעאל בנו
בן 13 שנה, חזר עתה ופירש כל ימי חייו. כלומר, מה זה כבוד לאברהם? נו, תגידו אתם, מה כבוד לאברהם? הוא בן 99, עשה ברית מילה. זה אברהם. ובפשטות, הכוונה היא, תראה, האדם הזה, ישמעאל, הוא אדם שהוא לא חשוב מצד עצמו באמת. אלא מה החשיבות שלו? שהוא הבן של. הבן של. אז בגלל שהוא הבן של, התורה אומרת, גם לבן של יש חשיבות, יש כבוד. מצד שהוא הבן של. עכשיו תראו, הדברים האלה בפשט הפסוקים הם מעוגנים היטב. אני אסביר למה. הפרשייה כולה של השביעי, במה היא עוסקת? בתולדות ישמעאל. ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה אגר המצרית שפחת שרה, ואלה שמות בני ישראל. משמותם לתולדותם, פסוק אחרון, והשכנו בחבילה, סליחה, נמשיך בפסוק ט"ו, חדל תימן יתרון אביש בקדמה, אלה הם בישראל, ולשמותם בחצריהם ובטירותם. מה זה השמות? שמות, שמות, כל הכבוד. מה העניין פה שחוזר על עצמו כל הזמן? עכשיו הקבלה, הוא מעיר פה הערה מעניינת. ומה פיתוק? מה פירוש? אלה שמותם בתולדותם, אלה שמותם בתירותם. אומר הכתב הקבלה, הערה מעניינת. אומר, בדרך כלל, אנשים מתחתנים. מתחתנים, בונים משפחה. מה יהיה שם המשפחה? מה יקבע שם המשפחה? אז... תלוי. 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 מי מתחתן? עם מי. עם מי, כן? כשבן אדם מתחתן, יש אנשים מתחתנים, אישה מאוד חשובה, אז את שם המשפחה הם יקחו את השם של החותן, כן? השם של האישה, וכן הפוך, תלוי. כמו כן, יש אנשים נקראים על... שתי שמות. על מקומם, על שם מקומם. למה היה מקום חשוב? כן? יש הרבה רבנים, אנחנו יודעים, הרב מ... רדין. רדין, מקוט, מזה, למה? הייתה שם קהילה חשובה. אתה אומר, תשמע, להיות הרב של בריסק, כן? זה לא פשוט. אם קהילה כזאת היא חשובה, אז עכשיו, איך קראו לו עכשיו? הבריסקה, זהו, הבריסקה הוא, כן, זהו, זה... איפה שם משפחה, כלום, נשאר שם המקום. אומר, הכתב הקבלה, שים לב, מה כתוב על בני ישמעאל? לא, בשמותם לדורותם. עדיין הם מתחתנים או ילדו ילדים, אחרי כמה וכמה שנים עדיין הם קוראים להם? ישמעאלים. הם בדירותם, במקומותם. בכל מקום שהם היו, הם לא קראו את עצמם על שם מקום אלא על שם מה? עצמו. ישמעאל, למה זה? למה זה? כי להיקרא בן של ישמעאל, או בעצם בן של אברהם, זה היה כבוד. זה היה כבוד גדול. לכן כולם אומרים, מי אתה? אני הנכד של. עכשיו פה בעצם, זה יסוד גדול פה, לבנן של קדושים, כן? רואים פה שגם אם אדם הוא בצד עצמו לא חשוב, אם יש לו אבות חשובים, עדיין יש איזה חשיבות לכבדו, לא מצידו, אלא מצד בעצם כבוד... הייחוס. כבוד אבותם, כי אבותם היו אנשים חשובים. אז בפשט, ככה בעצם הרשב"ם והכתב הקבלה מסבירים בפשט, התורה פה האריכה בשנותיו של ישמעאל, לא מצד כבודו, אלא מצד כבוד בית אביו. אבל... כפי שכולכם אמרתם, רש"י לא כותב ככה. מה כותב רש"י? אז רש"י, על פי המדרש, אומר לנו, זה המדרש שיש לכם פה במדרש רבה פה בשורה 19, ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, רבי חמא ברוך ורבי יהודה דביר ומתקשים. מה ראה הכתוב לייחס תולדותיו של רשע כאן? שאלה אדירה, מה קורה פה? מה אכפת לנו? עבר רבי לוי, טוב, רבי לוי עבר לידה. אמרי, אתה מרד, יש מעטה, נשאלו לי. או, יש פה אחד שמבין באגדות, בואו נשאל אותו מה הוא אומר. אמר רבי לוי בשם רבי חמא, להודיעך, בין כמה שנים נתברך זקנך. זה לא בשביל ישמעאל, אלא זה בשביל הזקן שלנו, דהיינו בשביל יעקב. בשביל יעקב. כן, עכשיו מה הפירוש המדרש פה קיצר? בגמרא מגילה, זה כתוב באריכות. עכשיו, נסכם את זה בעל פה, נתן את הגמרא במגילה, בטח ראיתם ברש"י, נסביר את הדברים בעל פה. טוב, אז אנחנו רוצים לדעת... אז לא כתבו את הבן שלך? רגע, עוד שנייה, ניכנס לזה, יש הרבה שאלות על השאלה של זה. אבל רק נסביר קודם כל מה שכתוב.
אז אברהם, כמה שנים יש הפרש בין... יודעים מה נקרה בפנים, זה הדברים יהיו הכי בעיר. למה נמדו שנותיו של ישראל? בגמר מגדל דף י"ז. כדי לאחז בהם שנותיו של יעקב, דפתים. ולש נחי ישמעאל 100 שנה ו-30 שנה ו-7 שנה. אנחנו יודעים שישמעאל בן 137 כשהוא מת. כמה קשה שישראל ישמעאל מיצחק? כלומר, מה ההבדל בין השנים? 14 שנים, נכון? 14 שנה. וכתיב באברהם בן 80 שנה ו-6 שנים ולידת הגר את ישמעאל לאברהם, וכתיב באברהם בן 100 שנה והולד בימי לידו את יצחק בנו, דהיינו שנה לאחר מכן, 14 שנה. וכתיב, ויצחק בן 60 שנה ולידת אותה. כלומר, יעקב אבינו נולד, בן כמה היה ישמעאל? 74. בן כמה היה ישמעאל גידל את יעקב? בן 74. כמה פעמים יש להם משנה? שהתאים לו תלם. עכשיו, כמה שנים נשאר לו? עשו 137 פחות 74, נשאר 62. 32. ותניא 63, כן. ותניא, היה יעקב, כן, היה יעקב אבינו בשעה שדיברך מאביו בן 63 שנה, כן? אז יוצא בעצם שבזמן הברכות, בין כמה היה יעקב? 60 ושלוש. למה הוא קושר? איפה אני יודע? הוא קושר את המוות שיודע. רגע, למה? הוא בא בפרק מת ישמעאל. עכשיו, כלומר, שנת הברכות, שבעצם היא שנת הבריחה לחרן, ללבן, היא בעצם השנה שבו מת ישמעאל. מאיפה אנחנו יודעים את זה? איפה אנחנו יודעים את זה? מה פסוק? דכתיב. וירא עשיו כי בירך אביו את יעקב, וכי אמר לו ללכת לקחת אישה מבנות הכלב וכו'. וילך עשיו את ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל אחות נביות. כן? אז עשיו שומע את הדבר הזה, הוא אומר, מה, אבא שלו מצווה את יעקב לקחת אישה שלא מבנות הכנעני. אני נשוי כבר עם שתי כנעניות, עכשיו אני אהיה צדיק. אני אקח אישה שלישית, כן? שהיא לא תהיה מבנות כנען. אז למי הוא הלך? בנותיו של ישמעאל. עכשיו, במשמע שנאמר בת ישמעאל, איני יודע שהיא אחות נביות, אבל איך היא מוזכרת מפלת בת ישמעאל? אחות נביות. למה להזכיר אחות נביות? הרי אם היא הבת של ישמעאל, ולישמעאל יש בן שקוראים לו נביות, אז ודאי שהיא אחותו של נביות. מלמד שקדשה ישמעאל הוא מת, וסיים נביות אחיה. הכוונה היא כזאתי. הכוונה היא כזאתי. שבעצם, ישמעאל עשה את השידוך. ישמעאל עשה את השידוך לעשו, בין הבת שלו לעשו. ואז נפטר. מי שעשה את החתונה בפועל זה היה נביות. לכן, איך היא נקראת? מחלת בת ישמעאל, אחות נביות. כי היו פה שני גברים שהיו עסוקים בקידושים שלה. או, יוצא שמה? יוצא שמה? היות ועשו, מתי הלך לישא אישה? מיד בברכות. אם כן, זה זמן מותו של ישמעאל, זה זמן בריחתו של יעקב. זה קיצור, תעשו חשבון, כמה זה? אז אמרנו, מי הלידה של ישמעאל? יעקב נולד בשנת 74 לישמעאל, נכון? כן. וישמעאל מת בשנת 37. אם כן, בשנת מותו של ישמעאל, בן כמה יעקב? 63. עד כאן כולם אוחזים חזק? כן. יפה. אז 63 זה זמן הבריחה מחרן. יפה. עכשיו. ואב בשר עד מתייליד יוסף. עכשיו, כשיוסף נולד, אז עברו 14 שנה, ובא יעקב ללבן ואומר לו, זה כבר 14 שנה הייתי בביתך, זהו, אני הולך. אומר לו, נובע שרפה עליי בטנה, נשאר עוד 6 שנים. אם כן, בשנת ילדתו של יוסף, 77. אנחנו 63. עוד 14, 77. עוד 14, 77. אבל יש מדרש שאומר... 77, רגע שנייה. 77, זה כבר 77. וכתיב, ויוסף בן 30 שנה ועומדו לפני פרעה. כשיוסף עומד לפני פרעה, הוא בן 30. אם כן... 100, 97. 100?
107. 107. שם דשבעה דסמה ותחת דקפנה. עכשיו עוד שבע שנים של... של צורה. ושנתיים של... של רעב. תשע. 106. עכשיו יעקב אבינו בא בשנה השנייה, כי זה שנתיים הרעב, אומר לו יוסף ליעקב. 116. וכתיב. ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך? ומה עונה לו? 130. חסרים לנו פה 14 שנה. ואומר יעקב אל פרעה, ימי שני מגורשים ומאה שנה? 116, אבל מה פתאום? היה פה אמור להיות בין 106. אלא, שמע, מינה 14 שנה, דאבה בבית עבר לא חשיב להיות. היה 14 שנה שנתפסנו פה באמצע. מה זה? כשהוא יצא מהבית עד שהוא נכנס ללבן, עברו 14, צריך עוד דפים ויש עוד דפים. עברו 14 שנה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יעזור. זה מה שנקרא כוס של ברכה. כן. תודה רבה. אנחנו בעניינים, כולם עקבו אחרי החשבון? כן. אז זה הוכחנו בצורה ברורה מאוד שיעקב אבינו, יש 14 שנה שאנחנו לא יודעים איפה הם ברחו, ואז זה השנים שהוא הולך ללמוד תורה. יפה. אז למה כתוב? בואו נסכם עכשיו. מה הייתה שאלת המדרש? למה נידוי שמדף של ישראל? תשובה? כדי שתדע שיעקב אבינו למד 14 שנה את השם ואב. הבנתם? אז אפשר להגיד, בשביל מה כל ה... באמת? אתם שמתם לב מה עשינו עכשיו? תגיד פשוט, תגיד בתורה, כן? ויצא יעקב מבאר שבע, וילך לשם ואב, וילמד שם 14 שנה, ויבוא חרנה, נגמר הסיפור. אבל בשביל זה, כתבו כל שנותיו של ישמעאל. אתם מבינים? עכשיו, זה נראה הזוי לחלוטין הדבר הזה. הרי ישמעאל הוא רשע, עושים לו כבוד גדול, כותבים מכל שנות חייו, ויעקב אבינו שלמד תורה, זה לא צריך, אומרים את זה ככה, תוך כדי שנותיו של ישמעאל. זה לא הגיוני. התירוץ של הרשב"ם על פניו יותר משכנע. מאין המדרש 14 שנה דווקא שלח לשם? מסורת היא בידינו, אבל זה לא הנקודה. מה? לא. אתה עושה את החשבון? אני לא אתובר אותי, אבל אני מקבל לאנשים אחרים. זאת לא הנקודה. אני מתכוון לומר, אתה עושה את החשבון, אתה יודע שחסרים 14 שנה. מה הוא עשה? אנחנו יודעים, הוא למד תורה. אבל השאלה הנוקבת היא... בסדר גמור, מקובל, קבל, אין בעיה. אבל אתה קורא, למה תצא את כל החשבון הזה? למה יש לו את הדברים שחור על גבי לבן? ואם כבר אתה אומר, יש לנו חיסרון של דיו, אז תוריד את שנותיו של ישמעאל ותכניס את הלימוד של יעקב. להגיד לי, זה ממש ככה. אנחנו יהודים, אבל הזמן, זה לא מוכח. בסדר? זו שאלה שאני חושב שחייבים לשאול אותה. טוב, אז בואו נתחיל לדון בדבר. תגידו לי, רבותיי, יש לי שאלה אחרת. מתוך שאלה הזאת, נשאלת שאלה אחרת. באמת יעקב אבינו למד 14 שנה? כן. תראו, רבותיי, תתארו לי, בין כמה הוא היה, בין כמה הוא היה, רבותיי? 63. 63 הולך ללמוד 14. תתארו לעצמכם שהיה כתוב את זה בתורה. איזה דרשה לראשי ישיבות זה היה. נכנסים. רבותיי, בין 63 שנה למד תורה, ועדיין הוא צריך עוד 14 שנה! איך היה, נכון? אתה יודע מה? ברור שלא מזה לפני. איזה פספוס, אם זה לא... אם זה כתוב בתורה, היינו עושים מזה דרשות וחיזוק וזה, התורה במקום זה השמיטה את זה. זאת אומרת, אם אני שואל, בעצם יש פה שתי שאלות חשובות שצריך לשאול. שאלה ראשונה, למה התורה לא אמרה את זה? ישירות.
בפירוש. שאלה שנייה, למה כדי לומר לי דבר כל כך חשוב, התורה עברה דרך ישמעאל. ישמעאל. זה שתי שאלות נפרדות. מה, על כוכח שזה לא חשוב? מה? על כוכח שזה חיסרון מסוים? חס ושלום, זה אפילו לא תדמיין שאני אשאל דבר כזה. אני רק אומר, אני שואל, למה זה לא כתוב? יש חיסרון מסוים הדבר. או, תראו, יש, אני שואל מה שאתה רואה, יש, נגיד לכם מי אומר בכיוון הזה. ראיתי, זה בספיח שלום, אני לא יודע מי המחבר, אבל ככה כשעברתי בספרים, ראיתי, אז הוא אומר, אתה יודע למה זה כתוב ברמז? כי כל אותם השנים שיעקב אבינו למד תורה, הוא לא שימש את אביו, אז כאילו התורה חסה עליו ולא סימן את זה בפירוש, לחסות על כבודו. אבל עם כל זאת, זה קצת קשה לפי זה, זה יפה יפה, הנה, זה בכיוון שלך, אבל עם כל זאת, למה דרך? תשמע, וחוץ מזה, אנחנו יודעים באופן עקרוני, תלמוד תורה כנגד. שהתלמוד תורה זה דבר חשוב, בוודאי שזה לא היה חיסרון מצד זה שהוא למד, בסדר, הוא לא שימש את אביו, הוא לא שימש את אביו עוד הרבה שנים, והכל מוזכר בתורה. אז למה לא להזכיר את זה, כן? מזכיר, למה להראות, להגיד לו, תשמע, יש לך תפקיד בעולם הזה, אתה לא באת לפה רק ללמוד תורה. תראה את ישמעאל אחיך, הוא כבר בן זה. אבל זה כתוב שביעקב יש כאן יושב אוהלים. זה שיעקב אבינו הוא למדן ושקדן, אנחנו יודעים, כבר בפסוקים הראשונים של החיים שלו, לכן זאת אומרת, תראה, אם זה היה כתוב ככה, אמרו לי, אחרי שהוא היה יושב, איש תם יושב אוהלים, עדיין זה לא הספיק לו. אתה מבין, הסדר זה היה נראה, מה זה גמד אחד ליד זה, כן? ו-63 שנה אומר, תשמע, לא מספיק, צריך עוד. נו, זה מה שהתורה לא רוצה שתבין. היא רוצה שתבין שזה לא בסדר. נו, אז מה עשו חז"ל? שזה לא בסדר. אבל לא עשו חז"ל. אז צריך להבין, תבין, אבל מה העניין שלך? אם זה לא בסדר, אז מה עשו חז"ל? אז הם צריכים להשמיט את זה, לא לגלות את הסוד. לא לגלות את הסוד. אני גם הייתי שהפרשה בכלל עוסקת באברהם אבינו, עוסקת בתולדות שלו. עדיין אתה הגעת ליעקב וליצחק. אנחנו עכשיו עוסקים. אתה שואל שאלה בכלל חמורה, כן? מה אני צריך בפרשת חיי שרה, כשעדיין יעקב אבינו לא נולד, כן? לרמוז לי על הלימוד תורה של יעקב אבינו בעוד... 77 שנה. אתה רק מחזק את השאלה. אז מה אתם אומרים? למה באמת התורה... בואו נחזור לשאלה שלנו. למה התורה לא הזכירה את הלימוד של יעקב אבינו בפירוש? למה? כי אין לזה מסר לדורות. אין לזה מסר, באמת? כן. אתה כאילו אתה אומר, לימוד תורה זה לא לדורות. זה חשוב מאוד, אבל... אני לא צריך להזכיר את זה לדורות. העניין הזה של למה עד 14 שנה, בבית שמאל, זה כנראה לא מסר. לא, לא צריך. אז למה כל ילד קטן בגן יודע את זה? הרי כשהתחלתי את השאלה, אז מה קורה עם יעקב אבינו? כולם קפצו, רגע, מה אתה אומר ישירות מ"ויצא" לחרן? כולם יודעים הרי... הוא למד 10 שנה, למה כולם יודעים? כי אין שום גננת שפספסה את ההזדמנות לספר את זה. למה לא? לא מלמדים תורה בגן, לומדים מדרשים. אבל למה מלמדים מדרשים? אגב, סליחה, למה מלמדים מדרשים בגן? סיפורים שזוכים. זה לא רק בגלל שזה סיפורים שזוכים. כי המדרשים הם בעצם אומרים לנו מה שאנחנו צריכים להפנים. מה המהות של זה? מה המהות? אז זה ברור שכולם מבינים ש-14 שנה האלה של יעקב אבינו הן משמעותיות, הן חשובות. אבל לא עד כדי כך, כי אם עד כדי כך, היה קודם אותם בתורה, הקדוש ברוך הוא לא... אז אתה אומר, זה חשוב, משמית. אבל זה שולי. יש למה? זה לא שולי, זה אפילו חשוב. למה? הרי כתוב בתורה עשרות פעמים, חייב ללמוד תורה, ולמד את הבנים, ולמדתם אותם, שיתך ובתיך ובתיך ובתיך. אז היה כתוב שיעקב אבינו למד תורה, אנחנו מבינים? הנה! זה לא, הגלגל לא התחיל מאיתנו, זה אבותינו הקדושים, הם למדו. אתה יכול לשאול את זה על כל מדרש. מה? למה מה שאומר המדרש לא קורה? אתה יודע בדיוק שאתה לא פעם ראשונה אצלי בשיעור, ואני שואל באמת את זה על... כל מדרש, נכון, אנחנו שואלים כל פעם. למה זה לא כתוב? וצריכים להבין שוודאי חז"ל באים לגלות לנו משהו נוסף, אז צריכים להבין את הבסיס. כן. יכול להיות שגם אם זה מצוין, זה אפילו לגנאי, כי... יעקב אבינו, כאילו, אנחנו יודעים שהאבות קיבלו את התורה, התורה לא ניתנה קודם כל, לא היה בית מדרש.
שמו ב... למדו, זה כתוב מפורש. למדו את דעת השם, למדו איך השם מנהיג עולמו ומה תורה מאיתנו, אבל הם חיים תורה, הם היו תורה. על פיהם אנחנו הולכים. אם היו מציינים את זה שיעקב אבינו למד 14 שנה תורה, אז לכאורה אורח חייו לא היה בדיוק תורה. אבל הוא למד, אבל זה גם מפורש שהוא למד תורה. זה כתוב ויעקב איש תם יושב פועלים. הוא גם למד מדעים. אבל זה כתוב, ישתם יושב פועלים. לא כתוב. זה... רבותיי, אני... לא כתוב. זה לא בגלל שאני שואל, אני לא שואל, זה לא כתוב. שהנחת היסוד היא שזה לא חשוב עם התורה, זה עבור. זה ברור. ברור שזה חשוב, וברור שהתורה מייחסת לזה חשיבות. השאלה זה למה זה לא כתוב. זאת אומרת, השאלה כבר צריך להבין, מה המשמעות זה לא כתוב עכשיו? כי התורה היא טבעית להם, הם חיו אותה. אז למה זה כתוב שיעקב ישתם יושב פועלים? סימן שעדיין הלימוד, ברור שאתה צודק מאחור, שוודאי שהאבות זה לא התורה שאנחנו לומדים, והאבות זה יועצות, כאילו זה כליות יועצות, יש בזה. אבל כולנו מבינים שגם כשיש בן אדם, יש לו כליות יועצות וזה, זה לא מגיע מכלום, זה מגיע מתבוננות, זה מגיע מחשיבה. אז הדברים האלה הם מזינים אחד את השני, יש ההתקדשות הטבעית ויש את העבודה שאדם מוסיף. כן? אז 14 שנה לכאורה זה פרט, אתה יודע, שאני באופן ככה ראשוני, אני לא הייתי מבטל עליו. אם היו נותנים לי לכתוב, הייתי כותב את זה באותיות קידוש לבנה. איש תם יושב אוהלים זה מתאר אורח חיים, בכלל, של... שהוא לומד. ו-14 שנה זה מתאר נקודה בחייו. לכאורה יותר מוארת משאר חייו, וזה לחיסרון, כי אם כל חייו הם תורה, אז לא צריך לציין את הפרק זמן הזה שכאילו הוא למד תורה. זה כל חייו, הוא הקרין תורה. זה כל חייו, יש, תראה, כל דבר. זה לא רק כל חייו, אלא כל חיי הדורות הבאים. אתה אומר, זה לשון הרע, זה הכל, לא משהו למד. לכאורה, כן. נשאר לשון הרע, הוא עשה. טוב, אני שומע. אבל יש בזה אבל איזה עיקרון שחזרה דווקא אלו שמורים את זה. לא שזה לא כתוב, זה חזל שהוציאו את זה. תשמע, חייבה שקורים כל הזה, כפור, זה מה צריך לעשות. טוב, אז אני שואל, אז מה? זה הרבה יותר חזק. והתורה לא אמרה, לא חשבה ככה? לא, ברור, ודאי שכן. אז נו. כשחזל מוציאים את זה... אז למה, מה ההבדל בין התורה וחזל? מה, כאילו, התורה, היא בסדר, זה נחמד, זה טוב וזה, אבל חזל, או, מה פתאום? כיוון שחזל עושים, מה שאמר הרב אמר, עושה ככה, מפה, חזל, הוציאו את זה, תשמע, אחרי כל הסיפורים, אחרי כל זה, פאח, זה מה צריך. אבל, הבין, זה... בחסר. מה עם התורה? אני לא בא להתארץ את הרוץ, אני אומר אופן כאלה. אתה אומר, אנחנו בתור בני אדם, שזה כתוב בחז"ל, כן, זה כתוב בחז"ל, זה לא כמו שזה כתוב בתורה. זה נכון, זאת אומרת, אנחנו יודעים שאנחנו לא לומדים הלכות ישירות מהפסוקים, אנחנו בודקים איך חז"ל למדו. זה נכון, אבל עם כל זאת, אם זה גם כתוב בתורה, וחז"ל היו אומרים, מה שכתוב פה, למצווה ולדורות, כן? זה היה עוד יותר חזק. טוב, רבותיי, אני רוצה שעוצר לי שבוע. מחילה, מחילה. בסדר. אולי זה בשביל לדבר אותנו שלתורה גם יש ענווה. ולא היה צריך באמת להסביר. יפה מאוד. אתה מכוון מה שאומר הרב משה פיינשטיין, וגם בספר נחלת שדה, לא יודע, אני רוצה לספר, אבל שניהם כתבו, ופה רואים שתורה צריך ללמוד בצנעה. בשקט, לא לשימו לב, אתה לומד בצורה, לא צריכים להחזיק תיבותה לנפשי. יפה, יפה, חזק ברור. יש פה, על פי הגמרא שקראתם, אני קצת פספסתי בקטע הזה, ההפרש של 14 שנה זה כאילו הגיל של ישמעאל ויעקב. ואז זה מייחס, זה מחבר אותנו ללימוד תורה, שאולי זה בא לרמוז לנו ש... ההבדל הגדול, יחי ההבדל, שעד שלא ירד יעקב אבינו לעולם, והתורה יש לה המשך, ויש המשך לקריאה בשם השם, לפי התורה. אז ההבדל הוא הבדל גדול, הוא משמעותי. למרות שישמעאל בסוף ימיו עשה תשובה וכולי וכולי, אבל זה לא זה, זה לא יעקב. זה להגיד את ההבדל בין יעקב וישמעאל. ההבדל המהותי שלו, לא רק שלה, אלא אולי אפילו של המציאות העולמית, כי עד שלא נולד יעקב, והיה ישמעאל, ולכאורה הוא היה הבן המשיך, אז המציאות הייתה אחרת. יש עדיין יצחק.
יש עדיין יצחק. יש עדיין יצחק. יש עדיין יצחק. אבל אתה צודק שלכאורה, ההדגשה הזאת... גם ההמשך של יצחק זה יעקב, זה לא... זה יעקב, נכון. אז זאת אומרת, יש פה, אתה צודק שלשים את שניהם באותו פסוק, זה רומז, אנחנו צריכים להשוות ביניהם. טוב, אבל... מה? אולי רוצים לרומז היום שלא ללמוד סתם את הפשט, אלא גם את החז"ל ואת לחקור, יש דברים חשובים גם... ודאי, אבל עדיין אנחנו צריכים להבין מה המטרה של הפשט והמטרה של הדרש, נכון? שאלה. זאת השאלה. טוב, רבותי. ראיתם. תשכחו מהגננת. לא למטור. לא למטור, אנחנו עשר שנה. לא למטור. בסדר? עכשיו בואו נקרא את הפסוקים, כאילו, אני משחק אותה עכשיו, מתי שהוא למדת, זה לא הנקודה. בואו נקרא את הפסוקים כאילו אין חז"ל. אין חז"ל. בסדר? כשאני רוצה להבין מה פשוט התורה, ומה חז"ל הוסיפו, איך צריך לקרוא את התורה, בלי חז"ל. בסדר? אז בואו נקרא את זה בלי חז"ל. אז בלי חז"ל מה כתוב? יעקב אבינו. בורח מעשיו, מגיע לחרן, כן, זה עוד הרבה זמן, כן? מה אתה עושה את זה? אני מכניס, זה חז"ל מכניסים. עכשיו, התורה מכניסה, עכשיו, מה קורה? הוא יוצא מ... באר שבע. לא, סליחה, הוא יוצא מ... נו, זה לא משנה עכשיו, הוא יוצא... הוא יוצא מבית אביב, ואז הוא יוצא, הוא מגיע לאן? לחרן. מה מחכה לו שם? לבן. בית ספר, כן? 20 שנה הוא חי עם רשע גמור, נכון? ואז הוא יוצא מזה, ומה הוא אומר כשהוא פוגש את עשיו? לבן גרתי. לבן גרתי? רק זאת שאמרתי. ללבן מה הוא אומר לו? ללבן מה הוא אומר? גנובתי יום, גנובתי לילה, חלתי חורף וקרם בלילה. כלומר, אתה רואה בן אדם ישר, אומרים לסרגל לקום לידו. ישר. היום אומרים, אתם יודעים שלומדים הלכות פועלים, לומדים אותם מיעקב אבינו. איך פועל אמור לעבוד? כי יעקב אומר, כי בכל כוחי עבדתי את אביכם. הוא היה מבוגר. הוא היה מבוגר. אומר הרמב״ם, בני יעקב, הם עובדים כמו שיעקב עבד. בכל כוחי. זאת אומרת, אדם כשהוא בא לעבוד צריך לעבוד בנאמנות מוחלטת. ואיפה אתה לומד את זה מיעקב? בשביל מי הוא עבד? לבן, רשע, רמאי! אתה רואה בן אדם לא זז. חמיר אבל. לא זז. כן, פעם אחד. לא זה יכול להיות, כן? כי באמת הוא לא עבד בשביל אדם. מצד האמונה, מצד ה... ברור, אתה אומר, ברור שכשאתה רואה שיעקב אבינו, כן, הוא לא מתרגש עם יעקב מסביבו, יש לו את הקו שלו, עם לבן גרתי, תרי"ג מצוות שמעתי, כן, לא נכנס עכשיו שזה מדרש, אבל זה פשט. זאת אומרת, כשהוא אומר, אם לבן גרתי, הוא מתכוון לומר, אני עברתי כל מיני הרפתקאות, ואני נשארתי אותו יעקב. עכשיו אני שואל אותך, כשאתה קורא את הפסוקים, אתה שואל את עצמך שאלה גדולה. איזה שאלה צצה כשאתה רואה בן אדם יושב 20 שנה אצל נוכל כזה גדול, ואתה רואה אותו פס. מה אתה שואל את עצמך? איך הוא מושפע? מה גרם לו? איך הוא מושפע? מה גרם לו? מאיפה הכוח? מאיפה המידה הזאת? אז מה התשובה בפשט? 14 שנה ראשונה. בפשט. הוא נח בבית. נראה לי איזה הוא למד. בפשט? הוא מגיע, מאיפה הוא מגיע ללבן? מהבית. ואז אתה אומר, אתה קורא בפשט, אתה אומר, תשמע, זה מה שנקרא חינוך בבית. בן אדם כזה, איך הוא הצליח לשרוד בים הגועש הזה? חינוך, ערכים. זה אבא, זה אימא, זה סבא, זה סבתא, זה ערכים של המשפחה. מה שנקרא שורש טוב, לא יהיה חסר. אם יש שורשים טובים, תמיד הפירות יהיו טובים. זה מה שאתה קורא כשאתה קורא בפשט. האם יש לזה משמעות? בטח. עכשיו, כשאתה קורא לפי חז"ל, מה קרה? אתה שואל את אותה שאלה. מאיפה הוא שאב את הכוחות? עכשיו, כל ילד בגן יגיד לך, מה השאלה? ברור, הוא למד 14 שנה להתכונן. למה הוא הלך ללמוד 14 שנה אחרי שהוא למד כל החיים שלו? התשובה היא ברורה. למה? הוא יודע שהוא הולך עכשיו ללכת למקום לא פשוט, אז מה הוא עושה? הוא עושה מכינה.
הוא הולך למכינה. ואז 14 שנה הוא יושב, לומד תורה, מתכונן, מגיע ללבן כשהוא מוכן. מוכן. ואז פה שואל השואל, תגידו לי, אז מאיפה הכוחות לעבוד מול לבן? מה הישיבה? מה האמת, רבותיי? זה הישיבה נותן את הכוחות? לא. או הבית נותן את הכוחות? גם וגם, אבל הישיבה זה בכלל. עכשיו אתם מבינים, יש חזאי ויש פשט. הם לא סותרים, אלא מה המשמעות? למה כשיש דבר שהוא כתוב בתורה והוא מוסתר? מה המשמעות של הדבר? למה התורה מסתירה דבר? עכשיו, היא מסתירה, אבל היא לא מסתירה. עכשיו, בסופו של דבר, תעשה את החשבון. אתה מגלה את זה. אתה מגלה. אז למה התורה מסתירה? ויש לנו את חז"ל, שבאים הם מגיעים לנו יותר לעומק. כמובן, אם שנים על פסוק, אתה יכול להגיד, תשמע, אני לבד לא הייתי יודע על זה, אבל אחרי שחז"ל עושים לך את החשבון, הנה, הדברים ברורים. אבל השאלה היא בעצם, מה המשמעות של הפשט, מה המשמעות של הדרש? מה המשמעות של הפשט? למה תורה, למה כשברוך הוא לא מסר לנו את הגמרא? למה הוא מסר לנו תורה ולא גמרא? למה הוא מסר לנו תורה ולא מדרשים? כי זה עיקר. הבית זה העיקר, הוא הוביל, מה ההבדל? אז בעצם רבותיי בפשטות, בפשטות, התורה מה זה? זה דבר השם, זאת אומרת, כשאני אומר בתורה מה זה דבר השם, אני מתכוון לומר, זה הדבר היותר, היותר כולל, הייתי אומר, היותר, היותר מרכזי, היותר עליון, היותר אידיאלי, היותר טהור. כלומר, הדבר, נגיד ככה, המציאות היותר אידיאלית. עכשיו, במציאות האידיאלית המושלמת, מה באמת אמור להיות? חינוך מבית. חינוך מבית. במציאות האידיאלית, ממי הבן אמור ללמוד תורה? מאבא שלו. מאיפה אמורים לקבל ערכים וחינוך? מאבא. סליחה, אני לא מבין את היסוד. למה זה האידיאל כיוון שכתוב שם? אני אסביר מה הכוונה. כשהתורה כמסירתה מסיני, זאת אומרת, התורה זה בעצם דבר השם. שהוא בעצם הנצח נצחים בלי נגיעה אנושית. זאת אומרת, אני אתן לכם דוגמה כדי להבין. למשל, כתוב בתורה, עין תחת עין. פשט. באים אומרים לנו חז"ל, ממון. אז למה כתוב בתורה עין תחת עין? אז התשובה היא פשוטה. באופן עקרוני, עין תחת עין. זה מה שהיה אמור להיות. אלא מה? זה במציאות כאילו לא אנושית, זה העיקרון הרוחני שעומד מאחורי הדברים. במציאות איך זה צריך להתבטל? ממון. הפשט הוא מגאה לנו את עומק העניין, זאת אומרת הוא שומר לנו את הדברים העקרוניים גם כשהם לא מתבטלים במציאות. כמו שיש לנו בעצם זה דבר השם, כן? זה העיקרון הרוחני שמנחה. אחר כך באים חז"ל ומפרטים לנו את זה, כן? זה מה שנקרא עררים התלויים בה. בערת בשערה. אז מה זה? חוט השערה זה בעצם, זה לא חוט השערה לא משהו בדיוק, אלא בעצם דבר השם, הוא אומר לנו את העיקרון שממנו הכל מתפרץ. אז לכן אני אומר, זה מציאות אידיאלית מול ההוראה המעשית איך לחיות את הדברים. כאשר יש פסוקים כמו תיאורים של אחד בנשמעאל, אחת נוויות, כל מיני תיאורים של אנשים שלא... ואז אחד הרבה אומרים את הסודות שאחורי זה. בסדר. אמרת דפוס, בתורה כתוב לנו על אליעל, את הדיילים, ואחד בחז"ל, אתה צריך לשאול את עצמך בכל מקום, מה באמת היה אמור, מה ההבנה של הפשט, מה הפשט מלמד, ומה חז"ל באים לגלות רובד נוסף, רובד שונה. זה בדיוק, זה רובדים שונים. זה מציאות נתונה. מה? חז"ל נוגעים במציאות נתונה. רגע, בדיוק. עכשיו, חז"ל אומרים לנו בעצם, שימו לב. לפי הפשט, אז יעקב אבינו למד 14 שנה, בסדר? נקבל את זה, אין שום בעיה, מסורת, 14 שנה, אז למה זה לא כתוב בתורה? כי אם זה היה כתוב, זה היה יכול מה? לקלקל לך את ההבנה שבאמת חינוך אמור להיות מבית. היית אומר, תשמע, הכל מהישיבה. אז זה הפשט. באים חז"ל אומרים לנו, רגע, רגע, דע לך, תעשה חשבון חייב את הזמן הזה של הישיבה. למה?
כי המציאות האידיאלית שהכל מהבית, בפועל, זה לא מספיק. זה לא מספיק. אדם צריך גם את העובד את האישי שלו, את התוספת קומה שלו, את התוספת שלו. זה ברור? עכשיו אני שואל אתכם, מה הייתה השאלה השנייה שלנו? למה דווקא ידי ישמעאל? למה דווקא ישמעאל? למה כל זה דרך ישמעאל? תנסו להגיד לי. למה את זה צריך ללמד אותנו דרך ישמעאל דווקא? עכשיו האמת היא זה לא על דרך ישמעאל, זה דרך שני אנשים שלומדים את זה. לא, עשיו. יש ישמעאל ועשיו. למה ישמעאל ועשיו? יש אותו בית. שני הרגע השנייה. אתם עומדים 100%, אבל עוד שנייה, רק אני רוצה לחדד את הדבר. לומדים את זה ישמעאל ועשיו, למה? כי אנחנו לומדים את זה משני מאורעות. לומדים את זה מהשנים שכתובים של ישמעאל. ויש לנו עוד דבר אחד שאנחנו חייבים לחשבן אותו, זה הנושא של החתונה של ישמעאל ועשיו. של עשיו עם מחנה בת ישמעאל. כלומר, החתונה של עשיו וישמעאל. זה שני המאורעות שבלי לחשבן אותם אני לא מגיע ל-14 שנה. נכון? כלומר, כדי גם... נכון אתם איתי? כן. כל שאר הדברים כתובים מפורשות. זה שני הדברים שאני חייב ככה לחשבן. עכשיו, זאת אומרת שהנקודה הזאת של 14 שנה היא קשורה בטבורה למה? לישמעאל ועשיו. והשאלה היא, למה באמת? תשובה? כי הנה, רואים שהחינוך מבית באותו מידה עובד. שלושתם יצאו מהם לאותו בית. אומות מסוימות שאמרות, כולם יצאו מאברהם אבינו, ואחת מהם צריכה לקרוא בשם השם, היא זו שבאמת הממשיכה של אברהם יצחק. ובאמת אם אנחנו רואים את הדברים, אני נחזור את זה לאבות, כאילו אני, כשאמרת שזה צריך לבוא מבית אבא, אז לכאורה, אם אומרים על 14 שנה האלה, אז מה, יעקב אבינו לא למד את זה, לכאורה זה... לגריאותה, אבל לא, כי ב-14 שנה צריך את הנתק הזה כדי לקנות את הרובד, את התרומה הבאה. אני רוצה שתשימו לב לנקודה מאוד חשובה, הנתק הזה שאתה מדבר, בואו ניקח את זה. מי יותר דומה לאברהם, ישמעאל או יצחק? ישמעאל. מי יותר דומה ליצחק, עשיו או יעקב? עשיו. למה? אנחנו יודעים שישמעאל הוא מידת החסד, כמו שאברהם הוא מידת החסד. ועשיו הוא מידת הדין, כמו שיצחק הוא מידת הדין. מה? למה יש לנו חסד? אז גם היום אין חסד. כן, ערבים, תראה, חסדים אורחים. הכנסת אורחים. זה חסד, עכשיו מה קורה? מה בחסד שהיה לו דין? מה בדיוק הבעיה? הבעיה היא שמה? שהם, מה קרה? זה חינוך מבית. אז הוא ספג מהבית, אבל איך הוא ספג? הוא ספג בלי תוספת של מה? של עבודה אישית. ואז מה קורה? הוא לוקח את אברהם, והוא מעתיק. מה קורה להעתק? תמיד העתק פחות טוב מאשר... מולות. המקומות. בדיוק מולות. שהעתיק את אברהם, ואז יוצא עקום. הוא מכניס אורחים ומפקיר את הבנות שלו. ישמעאל הוא מעתיק את אברהם, אבל מזויף. עשיו הוא מעתיק את יצחק, אבל מזויף. מה קורה? אדם שלא רק כל כך מהבית, חייב עוד קומה. מה הקומה שצריך? הקומה שאדם מוסיף מעצמו. וזה מעניין, דווקא בגלל שיצחק הוא הדין, כלומר, הקומה שהוא הוסיף שונה מאברהם, יצחק ממשיך את אברהם. כלומר, בזכות זה שהוא ידע להוסיף את הפלפלת האישית שלו, אז הוא ממשיך את הדרך באמת. אם לא אין קידוש. נכון, כי צריך נקודה, צריך את הנקודה שבעצם... אני מסוגל להגיד, זה מה שקיבלתי מבית אבא, זה מה שאני מוסיף מעצמי, ועם זה אני ממשיך. ובעצם, הבית אבא והישיבה הם לא אמורים בכלל להיות בסתירה. זה שתי קומות. זה שתי קומות. איך התורה אמרה לנו בעצם ששתי קומות ושתי קומות חשובות? זה שתי המקרים האלה. פשט ודרש. פשט ודרש. יש לך את הפשט שאומר לך איזושהי אמירה מאוד רצינית, מאוד חשובה, בית אבא. האם חז"ל אומרים לנו, אבל די לך, בפועל, אתה חייב את הזמן שאתה לוקח מעצמך ומוסיף מעצמך. כן. הוא אומר קשר של יעקב לעשיו ולישמעאל. כן. בעצם יעקב הוא גם מידת החסד. נכון. אבל... זה הרחמים, והוא בעצם, הוא הממשיך, לא עשיו. אבל שני מדייקים. למרות שלהם יש את המידות האלה, אבל תראו, הוא הממשיך. נכון. עכשיו שימו לב, יש משהו מעניין מאוד, פה הבאתי לכם מהספר, מהבני שכר. הוא מדבר קצת על הקליפס, כן? הקליפות, כן.
אמרתי את זה ככה באינטונציה. כן, אז עכשיו ככה, ידוע, דקליפת עשיו הוא עורב, וקליפת ישמעאל הוא זרזיר. ורמזו חז"ל במיקור האחרון. ידוע. ורמזו חז"ל, לא לחינם מלאך הזרזיר אצל העורב. והכוונה מה? הנישואין של מי? של ישמעאל, של עשיו בת ישמעאל. וידוע דאלו השניים הם למעלה מכל העין שרים, למדיהם ימין ולמדיהם משמאל, ועליהם ישמעאל, ולמדיהם משמאל ועליהם עשיו. וזהו, כלומר, יש עין שרים של אומות העולם, עליהם יש שניים שהם יותר שווים מאחרים, כן? שני ראשים, זה מצד ימין, מי זה? ישמעאל, ומצד שמאל זה עשיו, צד ימין, צד הרחמים, צד החסד זה ישמעאל אחרי. צד השמאל, צד הדין, זה עשיו. וזו דקרה ומגלה ארוכות, ויקח לו את כל אלה ולוותר אותם בתווך לישראל. אלה זה מטריה למד הלך. ונרמז בזה, דארי, עכשיו תקשיבו אותם. דארי, יום עדם שקליפת ישמעאל עושים ביום, מה? ביום ו', מימין השבת. כן, כלומר, ישמעאל עושים יום שישי. ביום עדם של עקום, של הנוצרים, ביום ראשון, משמאל. גם הכתיבה שלהם היא כזאת. מה? ישמעאל כותבים ימין לשמאל. ימין. ימין. עשיו ימין. יפה. עכשיו, יפה. וישראל המקורו הוא באמצע. ולכן בעצם מה מראה לך? שבעצם גם ישמעאל וגם עשיו הם מבחינת קליפה. כלומר, יש לך את הפרי באמצע. ומסביב יש לך את הקליפות. מה ההבדל בין הקליפות והפרי? את זה זורקים ואת זה אוכלים. זה נכון, זה בטח. לא, היום זה קליפות. אבל בלי, אם עוד מעצור את החור, אבל מה הקליפות עושה? אבל איך הקליפות הפוזים? אני מתכוון לומר. זה מבין. הקליפות הפוזים יש לו כל הזמן. זרוק הקליפות. אפשר, אמר חזר להביא לו את זה. קליפות צריך לבטל אותם. זה סוכר. מתכוון לומר. אני רואה קבלה, אתה חגיד. הכל מחובה, התורה היא הכל כולם נמשכה. הקליפות, הכוונה זה הדבר החיצוני. כן, זאת אומרת, זה חיצוניות העניין. כשאתה מדבר על פרי והקליפה, הקליפה היא מראה לפרי, אבל היא לא הפרי. זאת אומרת, היא החיצוניות של העניין. זה רק הסממן החיצוני, וזה בדיוק הנשודה. יעקב, עשיו וישמעאל, מה הם עושים? הם עושים את החסד. הם עושים, אבל זה חיצוניות העניין. הם לא תופסים את הנקודה. כי כדי לתפוס את הנקודה זה שמה תכניס? את עצמך. אתה לא יכול לעשות את החיקוי. לכן החינוך מבית אבא הוא יסודי ביותר. אבל יש גם חשיבות גדולה שאדם יוסיף את הנקודה האישית שלו. בנקודה האישית שלו בעצם הוא הופך את כל מה שהוא למד בבית אבא לא לחיקוי, אלא למשהו שהוא מתחבר אליו באישיות והוא יכול לחיות אותו. וזה בעצם הנקודה של הקליפה. לכן זה נקרא קליפה. דרך אגב, שזה עוד רמז. באופן בסיסי, היה אמור להיות שיתוף פעולה בין ישמעאל ויצחק לבין עשיו ובין יעקב. כן, יצחק בסגור. כן, אמור היה להיות שיתוף פעולה, כלומר, באמת היה אמור להיות קליפה שכמו שהקליפה שומרת על הפרי, ככה היה אמור להיות. בסוף זה לא... תהיה, למות המשיח. עוד יהיה, אבל נכון להיום, זה הנקודה. בכל אופן, רבותיי, אני חושב שהמדרש הזה של חז"ל מראה לנו, כן, עד כמה דברי חז"ל הם עמוקים ועשירים. אנחנו רואים בעצם שחז"ל שלמדו את הפסוק, לא השאירו פה שום מילה מיותרת. הם למדו את הפסוק והעמיקו בו, וכמו שאנחנו רואים, יש רובד של הפשט ורובד של הדרש, והדרש של הפשט בכלל לא סותרים, אלא הם... אפילו לא הייתי אומר שזה משלים, כמו שהייתי אומר... בונים עוד קומה, בונים עוד קומה. בדיוק, שבונים עוד קומה, עוד רובד. מעמיקים. זה לא דיור מיותר לכתוב את השם. מה? זה לא דיור מיותר. עדיין. וזה חייב להיות כתוב דרך ישמעאל, כי ישמעאל זה ההוכחה בעצם. אם אתה שואל מה ההוכחה שחינוך מבית לא מספיק, מה ההוכחה? ישמעאל. לכן איפה אתה כותב שצריך ללמוד בישיבה? אצל מי אתה כותב את זה? אצל ישמעאל. כי אם יבוא בן אדם ויגיד לך, תשמע, אני למדתי בבית. מה, קיבלתי חינוך, תגיד לו? חזק וברוך. גם ישמעאל. לך אצל ישמעאל, גם הוא. זה לא הספיק. היה צריך דווקא את הקומה נוספת. אז הדברים האלה הם חשובים קודם כל לנו, שקודם כל תמיד אנחנו נוסיף את הלימוד האישי שלנו, הם גם חשובים לילדים שלנו.
כן? גם כשאנחנו נותנים חינוך ונותנים אהבה וחום לילדים וערכים והכל, חשוב לעודד אותם לבנות גם את הקומה האישית שלהם. וכשאנחנו נשלח אותם ללמוד, להוסיף את הקומה האישית שלהם, זה לא יסתור את מה שאנחנו נתנו. הפוך, זה מה שיעשה שמה שאנחנו נותנים יהפוך להיות חלק אמיתי ואינטגרלי מאישיותם, ולא יישאר בבחינה תזוות אנשים מלומדה. יש עוד לימוד. ברוך אדוני לעולם. יש עוד לימוד, יש עוד לימוד. ואמן. גם בגיל 63, לפני 10 שנים לישיבה. נכון. פנסיה, פנסיה. הייתי גם, הייתי גדיש.